היי, שלום לכולם, לכל מי שמקשיב. אני כאן עם יפתח נתיב עם אוריאל בלוי. עושים פיילוט לפודקאסט משותף. היום הי"ב בתמוז תשפ"ד, או 18 לשביעי 2024, וניתן למר בלוי היקר להתחיל כן, את שלום. הערב הזה. היי, שלום, נעים מאוד. אנחנו התכנסנו כאן לברר את הנושא של, שנינו עוסקים בנושאים להעשיר את החיים על נפש האדם. אנחנו קצת מתעסקים לדעתי בזוויות שונות מבחינה רוחנית, אז באנו כאן בשביל השומעים שישמעו את הזוויות השונות, שאני חושב ששניהם משלימות ושניהם טובות. יחכימו מהתוכן. אנחנו נשתדל לעשות את זה בקצרה, שיהיה תמציתי. אני אתחיל בתיאור הספר שלי והתמצית המאמר המרכזי בנושא נפש האדם, ואתן לך לשאול אותי מספר שאלות, אני אענה בקצרה, ואז אתה תציג את העמדה שלך, ואני אשאל אותך כמה שאלות ותענה, וזה אנחנו נסיים. קודם כל, שמי אוריאל בלוי, כמו שאמרת, אני רב ומאמן ומגשר מוסמך. אני כתבתי במדיות, כותב במדיות, בעיתונות, ומחבר שני ספרים. ספר אחד, התחברות לעצמך, שיש את זה פה, אני אשים את זה למצלמה. לא רואה, תאשר את זה טיפה, שיותר טוב, כן. אוקיי, מצוין. מעולה. וזה הכריכה האחורית. יש פה את התמונה שלי, ואת התמונה יותר למטה של אבי, שהוא היה רב העיר באשקלון, נפטר לפני כ8 שנים, אז ואני אסביר בתמצית במה מדובר. בהתחלה קראתי לספר שלי מי אני האדם, כי אני מאוד אוהב פסיכולוגיה. למעשה הספר הוא מדבר על פסיכולוגיה ופילוסופיה קבלית יהודית, עם הקשרים לפילוסופיה ולפסיכולוגיה הכללית. אז מי אני האדם מבטא מי האני שלי, שאני אומר אני רוצה, מי זה האני הזה? למה לפעמים יש לנו אני כזה ולפעמים יש לנו אני מנוגד, ואיך אנחנו מאזנים ביניהם. וזה הספר בא אחר כך שיניתי קצת את השם, כי חשבתי שאולי השם קצת פחות קליט, שאנשים לא כל כך יבינו את העניין, ואז שיניתי אותו להתחברות לעצמך, הדרכה להתחברות מאוזנת לנפש רוח ונשמה, שבך או שבך, בראי היהדות, החסידות והקבלה, ושמתי איזה ציור של דמות שהיא לא מגדרית, בתוך ראש שהיא חושבת איך צריך לחיות. בכריכה אני רושם, כשאני אומרת, אני רוצה או אני רוצה, מי זה האני? מדוע יש לנו רצונות שונים ומנוגדים? איך לחיות איתם בהרמוניה? התורה הקדושה והקבלה מסבירים שהאדם מורכב מנפש רוח ונשמה, ואם נבין מה מבטא כל אחד מהם על ידי הוראות יצרן שברא אותנו, נדע איך לחיות עם כל חלקי רצונות האדם בהרמוניה, בתוספת מדברי תורתו וחוכמתו של אבי הרב יוסף חיים בלוי זצ"ל, רב העיר וראש בית מדרש גבוה ליהדות, אוהל יוסף אשקלון. ובתחילת הספר, שגם קיבלתי המלצות מאנשים חשובים מכל גווני הקשת, מהעולם הדתי-לאומי, החרדי, באופן כללי, אני באמת לא מזוהה עם איזה חצר מסוימת, עם איזה זרם מיוחד ביהדות, אלא אני אדם אורתודוקסי, שמשתדל לשמור מצוות, ומנסה ללמוד מכל חוג את הדברים הטובים שבו. וגם אני ציוני, שירתי בצבא, הילדים שלי שירתו. כשאני מתחיל את הספר, אני שואל, הבאתי את מה שהביא הרב שלמה וולבה, שהוא היה מנהל רוחני בישיבת באר יעקב, הוא חיבר ספר בשם מלא שור,
והוא מביא שם שהיה שני פילוסופים ביוון העתיקה שחיפשו איך לחיות. אחד הלך עם נר בידו ושאל את העוברים ושבים איך לחיות. ולא ענו לו, וכל ימיו הוא הלך ככה ושאל עד שהוא מת. והשני חיפש אדם, חיפש מישהו, איך להיות אדם, וגם כן הוא לא מצא תשובה. אז כותב בספרו שבתורה, מי שבא לירושלים או בא למקום של תורה, אז כל ילד קטן יכול להגיד איך לחיות. כי יש לנו תורה, יש לנו מסורת של תורה מהשמיים, מהקדוש ברוך הוא, שהיא מחנכת אותנו איך לחיות. אני אגיד בקצרה יש למעשה מאמרים על נושא של משפחה, ילדים, כל מיני רעיונות על רואים בכוכבים, זוגיות, כל מיני דברים שאני מביא מחז"ל ומהיהדות, מהקבלה, מהחסידות, ואני מביא את הנושא ומשקף את הרעיון שלי יחד עם דברי חז"ל והיהדות, וזה למעשה כל מיני מאמרים שקיבצתי ורעיונות שלי, ובספר השני אני גם מביא כל מיני עיונים ביהדות, לפי סדר פרשיות שבוע, חגים וכדומה. אני למעשה, יש איזה סיפור שבא גר להתגייר להלל ושמאי, הוא עמד על רגל אחת, והוא אמר, תגיירוני, כי אני רוצה ללמוד את כל התורה על רגל אחת. זאת אומרת, עוד מעט הרי הרגל, יהיה קשה לעמוד על רגל אחת. אז הוא רצה באיזה 2 דקות, 3, שילמדו את כל התורה, משהו שיש בארון הספרים, תילי תילים של ספרים, כל התורה. אז זה שמה, הלל אמר לו, שמאי גרשו באמת הבניין, הלל אמר לו, מי דשנוא אלייך לחברך אל תעביד, ואני אמרתי, אם הוא היה בא אליי אותו גר, אני למעשה גם מסביר לעצמי, מה זה הרעיון של התורה והדת? יש הרבה אנשים שלא התחנכו להיות דתיים, או שהיו בית דתי ועזבו את הדת, או כל מיני כאלה, ומנסים להבין מה מהות הדת. אז אני טוען, כיוון שיש אלוקים, ואלוקים נתן בנו נשמה, כתוב ויפח באפיו נשמת חיים. אז יש לנו לפי הקבלה 3 חלקים, יש את הנפש, שזה בלשון הקבלה הנפש הבהמית, שהיא משותפת לנו ולבעלי חיים, לכן קוראים לה בהמית, והיא רוצה את הנאות הגוף, זאת אומרת לאכול, לשתות, הנושא של מיניות, כל מיני הנאות של הגוף ורצונות של הגוף. יש את הרוח, שזה החלק של הסיפוק והיצירה, וכל אדם נברא בכישרונות שונים, במשיכה שונה, אחד נמשך להיות רופא, השני נמשך להיות רואה חשבון, השלישי מהנדס, או כל נושא אחר, ודווקא ככה אנחנו משלימים את העולם, וזה המיצוי העצמי. גם אם אדם יש לו הרבה מאוד כסף, והרבה מאוד פרנסה, והוא יכול כבר, יש לו כמה דורות קדימה כסף, בכל זאת אנשים אוהבים לעבוד וליצור, וזה חלק מהחדוות החיים, וככה אנשים באמת חיים לאורך ימים. באמת הניסיון מורה שאנשים שהפסיקו לעבוד בגלל גיל, בגלל כל מיני אילוצים או שלא מצאו עבודה, בדרך כלל החיים שלהם פחות טובים, הם חיים יותר קצרים בדרך כלל, כי חסר להם את המיצוי של הרוח. החלק השלישי, יש את הנשמה שהיא חלק אלוקה ממעל. כתוב, רק בבריאת האדם, בפרשת בראשית נאמר, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר רש"י מביא את חז"ל, אומר גוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. זאת אומרת שהאדם הוא מורכב, יש בו מצד אחד את הגוף מהתחתונים, מהחומר, ויש בו משהו רוח ניצוץ מאלוקים ששתל חלק אלוקה ממעל בלשון הבעל התניא, שנמצא בכל אחד ואחד מאיתנו, ולאו דווקא יהודים, גם בגויים, כי כולנו בני אדם הראשון. הרעיון של התורה, מה שאמרתי על רגל אחת, כיוון שיש לנו משהו רוחני באישיות שלנו, מצד שני יש לנו גם משהו, דברים גשמיים שלפעמים סותרים, אנחנו לפעמים מרגישים רצון למשהו מאוד גשמי, ופתאום שאנחנו יותר רוחניים, פתאום אנחנו מואסים באותו רצון שהיה לנו, זה אומר
שיש בנו משהו מתנגד אחד לשני, ולכן גם אם לא היה לי מסורת של מתן תורה, הייתי מחפש איזו התגלות אלוקית שבאה להסביר לנו, כבני אדם, איך אנחנו מאזנים בין הדחפים השונים שלנו, בין הנפש, הרוח והנשמה, וזה למעשה התורה על רגל אחת, וכמובן, ואידך זיל גמור, כמובן, כמו שאמר לו הלל, את הישר, אתה צריך ללמוד, יש הרבה מה ללמוד, אבל זה התמצית. אם מישהו יבוא לשאול אותי, מה העניין בדעת? אפשר להיות אדם טוב בלי לשמור מצוות. אמרתי, נכון, אבל המצוות, ברמה מזה, לא, אני לא בא להיכנס לכל אחד מה בדיוק את ההיקף, אבל אני בא להגיד, הרעיון של מצוות, זה בא לאזן בין הדחפים, ואז כשאדם הוא מאוזן, אז הוא מקבל שלווה. אני רק אסיים, אני אביא דוגמה. למשל, אדם רוצה לאכול לחם, אז אם הוא יבוא ויקח את הלחם ויאכל, אז מה הוא נתן לנפש הבהמית שלו את הרצון שלה, היא רצתה לאכול, אז הוא יאכל. אבל אם הוא אומר, תשמע, רגע, בוא נבדוק אם זה כשר. אוקיי, אז פתאום הוא שם לעצמו מעצור. צריך ליטול ידיים, לחפש נטלה, לברך על נטילת ידיים, לברך המוציא לחם, לברך ברכת המזון לאחר מכן. אז יוצא שעם האוכל הוא משתף גם את החלק הרוחני שלו. ואז האדם הזה יותר הוא שילב את שניהם. הוא מפתח מודעות, הוא כאילו הוא שם רגע, הוא עוצר רגע וחושב על מה שהוא עושה, הוא מתכוון מחדש. הוא גם חושב, וגם על ידי המגבלות, הוא משתף את החלק הרוחני שלו. ואז באותו מעשה, יש לו את האיזון, גם את החלק הגשמי וגם את החלק הרוחני. נהדר, זאת אומרת שהמצוות, בלי קשר אולי כאילו מעבר לכוונה הספציפית של כל אחת מהם, יש באמת את הדבר הבסיסי שהן גורמות לך לחשוב על מה שאתה עושה ולהתכוון אליו. לבדוק אם באמת אני עושה את זה ומה אני עושה. אתה מפעיל בעצם את אפשרות הבחירה שלך. אתה לא עושה את זה באוטומט. אני בא לאכול, אני חילוני, אני בא ואני אוכל. אני לא, הבילד שלי בחינוך ממלכתי דתי, אז מלמדים אותם לברך. אבל אני בא ואוכל, אני לא עושה מזה עניין. אז באמת יש כאן יתרון של הפסקה של מודעות עצמית. אני רואה בזה את היתרון של המודעות עצמית שאולי מתפתחת ככה. יפה. עכשיו אם תרצה לשאול אותי קצת שאלות על מה שדיברתי. אתה רואה את התמונה מאחוריי ברקע? זה הר בהודו שנקרא ארונצ'לה. ההר ארונצ'לה יש בו קרקס שלם, כל שנה יש שם העונה בין אוקטובר לפברואר נגיד, מרץ, יש שם הרבה תנועה גם מכל הודו ומהמערב, הרבה באים, היה שם איש אחד, מהרישי גורו, קראו לו רמנה, והוא עסק בחקירה פנימית. השוס שהוא הביא להינדואים וכל הזה, זה חקירה פנימית, מי אני? שהוא אמר, ברגע שאתה שואל את השאלה מי אני, אז כבר אתה עושה תהליך של שינוי. עכשיו, אני הייתי שם פעמיים בתקופות ממושכות, לא עניין אותי יותר מדי, כי אנשים התפלספו יותר מדי, אני טיילתי, נהניתי מהנוף, נהניתי מהמקדשים, נהניתי מהפרות, נהניתי מטיולים, נהניתי מהאווירה, פחות מהקטע הרוחני, למרות שמבחינה רוחנית, מבחינה מיסטית רוחנית, יש שם אנרגיה, אני מתקשר, אני עובד עם זה, יש שם אנרגיה מטורפת, וחלק מזה נובע מהדבקות של ההודים, שאנחנו היהודים חושבים, אנחנו מאוד טובים בלחשוב, הם בהתרגשות, הם ככה, הם בדבקות פנימית. עכשיו, אני בא מבית חילוני, שומר הצעיר, אין לי את ההכשרה הדתית, יש לי קרובים בבני ברק, אבל אין לי הבנה בדת, ומה שראיתי מהם, מה שהתפעלתי מהם, זה כמה הם מתמסרים, הם לא מתאבדים על זה, הם נושיים, אבל הם בתוך זה לגמרי, כמו ילדים קטנים, הם מוקסמים, והדבקות הדתית הזאת זה חלק מהתרבות שלהם גם. הכל, אתה יודע, נכנס לבנק, יש לך פרחים ובלונים, כמו גן ילדים, כמו הגן של הילד שלי כשיש שם יום הולדת. וככה זה נראה ברגיל. אבל האיש הזה לקח את זה לחקירה שכלית ולחקירה של מי אני, הוא לא הראשון, לא היחידי, זה הטווייטה, אבל הוא עשה על זה קריירה, איש מאוד מיוחד. רגע, זה כנס כזה? מה? זה היה כנס כזה? לא, הוא נפטר לפני
1950 נניח, באים שם אנשים כי הם לומדים ממנו ומהספיריט שלו וכן הלאה. זה סוג של מקדש כזה? זה אווירה, זה כמו שנוסעים לרבי מלובביץ' שם בזה, או לרבי נחמן, זה קטע של הודים ומערבים שמתלהבים. רק מה שאתה אומר שהחקירה שלו כי דיברת על האני, על מי אני, אז הוא מדבר על זה הרבה, ואני אומר עוד פעם, אני לא נכנסתי לזה לעומק. אין לי שאלות, אני מתקשר, אני מעביר מסרים מהדרכות אור, משתדל שתהיה לטוב והעליון של כל המעורבים, אני יכול לשאול אותם אם יש להם איזה שהם משהו לומר על הנושא, אבל אני אישית, אני יכול לנהל שיחה כבן אדם יחסית אינטליגנטי, פשוט אין לי את ההכשרה לזה. אתה מבין מה אני אומר? כן, אתה פחות מכיר את התחום. אבל אתה אומר שהילדים שלך שלחת לבית ספר דתי. הילד שלי בית ספר דתי. אני רוצה אז שזה אתה חיבור יודע. לשורשים ולמקורות, ואני פעם, יש איזה מישהו נעשה, כל פעם שהוא יכול תופס אותי, עושה לי שיעור חברותה כזה בטלפון, איש אז נהדר. אתה מבין דווקא ביהדות, אם ככה. לא, אני רוצה, זה חשוב לי שיהיה גם לי שורשים, חשוב לי לא לזרוק לפח את 4,000 כמעט שנות היסטוריה ומאבק, חשוב לי להבין, יש שם המון. אישית אני לא בחרתי אף פעם ללכת באיזשהו, למדתי קצת קבלה, פנימיות התורה, אבל לא התחברתי לזה בצורה רצינית. זה היה מין העשרה כזה, לא תפס אותי לעומק, אבל כן ריגש וכן עניין וכן חכם. כן, אני רואה גם בקבוצה שאתה מאוד מתעניין ומדבר וכותב הרבה. כן, ואתה מתחבר לדברים שאני כותב, שהרב רות כותב. כן, יפה. כן. אז בוא, אתה רוצה לשאול אותי משהו, או שאתה רוצה לעבור לעמדה שלך? מה שנראה לך. בוא נראה רגע, שנייה, בוא נעשה איזה תקשור הזה. לא, הוא ניתן לו להוביל, אבל יש לי שאלה. היהדות, אני מאוד מעריך אותה, אני גם בהבנה שלי, אני רואה את זה בשתי דרכים. האחת זה ההבנה שיש כאן משהו רוחני מאוד עמוק ומאוד אמיתי, מצד שני אני גם מכיר את הגישה ומחזיק אותה גם, שיהדות זה משהו מאוד מאוד דינמי, שעבר הרבה מאוד תהפוכות, ומעבר לאיזושהי אמת בסיסית, מהות מאוד מאוד חזקה שם, אז בוא נגיד, היו הרבה מאוד בלבושים. הגברת הזאת התבגרה במהלך השנים. אנחנו לא החבר'ה של יהושע בן נון, ואנחנו לא החבר'ה של יפתח הגלעדי, ואנחנו לא החבר'ה של דוד המלך, אנחנו שונים במראה, שונים בלבוש, שונים במילוי המצוות שלנו, היה להם גם הם היו מעורבבים בפולחנים של אחרים, היה לנו פעם את השירה והוצאנו את זה, זאת אומרת, יש כאן תהליך של בגרות של עם ושל דת. אני יכול להגיד על משהו שלא אהבתי כשראיתי בהודו, כן אהבתי, נהניתי למשל מבית חב"ד שהם נותנים לך מקום, והיה מקום ממש שאשתי ואני עם הילד נמלטנו כי הרגשנו שיש שם כמו בתוך הרגשה של טומאה, לא משנה איפה, כמו כיפה של זהב, וסתכלנו, זה היה שם בית חב"ד, רצנו ונכנסנו להוסטל שלהם, באמת, פשוט שם היינו זה שבוע וחצי, אבל יש איזה יחס שהוא לפעמים נורא לא מכבד לדתות אחרות, וזה זה יוצר בומרנג נגדנו. זה יוצר המון אנטי של היהודי יותר טוב, של אתם זה טומאה או עבודה זרה, אנחנו לא מוסלמים ולא שופטים עובדי אלילים, אבל אנחנו הרגשה של חוסר כבוד. בהרגשה שלי, כשמי שמתרגל רוחניות בצורה פתוחה, אני מעריך אותם, כמו את ההינדו שעושים ככה עם האוזניים בתמיל נדו ודבקים, ואתה מרגיש את האנרגיה שלהם, אתה מרגיש את הלהט, והוא לא להט כנגד, הוא לא על. תן להם את הדת שלך, הם יגידו, וואלה, מעולה, בוא נוסיף את זה למצבור שלנו, הכל בסדר. הם לא שופטים אותך. אתה מבין מה אני אומר? ההרגשה היא שהיהדות יש בה יתרון שהיא מצמצמת ומגדירה ושכלתנית מאוד, מצד שני, בתהליך הצמצום וההגדרה שלה, היא מסלקת הצידה את האחרים, וכמו, מרגישה קצת כמו בריון עם מרפקים. וזה, אנחנו לא בריון, אנחנו קטנטנים, עם זעיר, תמיד היינו, וזה גורם לנו להמון אנטי. רציתי לשמוע, אם יש לך משהו לומר על זה, תודה. כן, קודם כל אמרת על הנושא של הדת היהודית שהיא כביכול התפתחה, אנשים השתנו, הדורות השתנו, היא מאוד עתיקה, והיא לא בדיוק מה שהתחלנו. אז אני אתמקד קודם בשאלה הזאת, ורק כך שאלת גם על כבוד לעמים אחרים, לדתות אחרות.
אז קודם כל אני חושב שלפי התנ"ך שאנו מסתכלים וקוראים את התנ"ך, אני חושב שהיהדות האורתודוקסית היא למעשה היחידה שמקיימת את התנ"ך כפשוטו. למשל, יש הרבה אנשים חילונים שהם חובבי תנ"ך, והם לוקחים את זה כסיפור יפה, כמשהו שאפשר ללמוד מזה, רעיונות יפים, אבל לא כמשהו שבאמת מה שכתוב בספר. הרפורמים גם, הקונסרבטיביים דווקא כן די דומים לאורתודוקסים, רק הם טוענים שיש קצת, העולם משתנה והחוקים השתנו. אז אני אסביר. מה כתוב בתנ"ך? כתוב בתנ"ך, בתורה, בואו נתמקד בתורה, בראשית ברא אלוקים את כל בריאת האדם, הזכרתי את נשמה, שיש בנו נשמה, חלק רוחני שבאדם, שאני חושב שאתה בטוח מתחבר לזה, ועד שהגענו למצרים, יצאנו ממצרים, ועד את קבלת תורה, שכתוב ששני דיברות ראשונות שמענו מפי הגבורה, ממש בצורה תודעתית לנשמה, לתודעה שלנו, וכתוב בחז"ל שכמעט פרחה נשמתנו, אני אומר נשמתנו כי לפי החז"ל, כתוב לא איתכם לבדכם אנוכי כורת את הברית הזאת, שגם הנשמה שלי ושלך, וגם הגרים העתידים להתגייר, עמדנו במעמד הר סיני. זאת אומרת, לכן אני אומר אנחנו, שכל הדורות, מי שלא היה, אבל יהיה, מי שהיה ומי שעתיד להיוולד, וגם הגרים עתידים להתגייר, וזה דבר מופלא, כי יש גרים שבאים מעמים שבכלל אין להם שום קשר ליהדות, ושואלים אותם, מה פתאום אתם רוצים להתגייר? אז אומרים, יש לנו משיכה. אני ראיתי איזה רעיון עם איזה גר, שהוא אומר, יש לי משיכה לשים ציצית, לשים תפילין. מה הקשר של מישהו כזה לתפילין? ואחרי שאתה קורא את הפסוק הזה ואת המדרש שאומר שגם הנשמות של הגרים עתידים להתגייר עמדו במעמד הר סיני, אז פתאום זה מסתדר. אני תמיד מתפעל מזה, שאתה רואה ממש שזה חי, שזה המציאות. הייתי בפודקאסט עם עיתונאי אורי מילשטיין, אז הוא שם כותרת, הרב אוריאל בלוי טוען שגם החילונים של היום עמדנו במעמד הר סיני. אהבתי את הכותרת. אני יכול להעיר על זה משהו? כן. יש בהודו הרבה מהחבר'ה שאני מכיר, גם מרגישים בית, אני גם מרגיש שם בית. יש עניין של גלגולי חיים. דרוזים מתחתנים בינם לבין עצמם וכנראה גם מתגלגלים. זה חלק מהאמונות שלי, ואני עובד עם זה, או לא בדיוק עובד עם גלגולים, אבל אם לוקחים אותי לשם אז כן. מאוד יכול להיות, אתה יודע, נגיד שאני הייתי פעם בהודו וכל מקומות אחרים, בגלל זה מרגיש לי נורא נוח בבית, או סתם כי הם אנשים לבבים, ואולי אנשים אחרים היו יהודיים בתקופות, כי ברור שכאן יכול להיות. לא צריך לדעת, עכשיו איזה 500 מיליון יהודים אולי מכל ה... אבל גם אם הם היו יהודים, למה יש להם משיכה להיות שומר מצוות? אני אומר, מאוד יכול שהיינו אנשים מתאסלמים או נוצרים או חילונים, 4,000 שנה. אני אומר, עצם הדבר, לא, אני אומר, קודם כל בגלל שזה כתוב. אחרי שזה כתוב, וזה גם, יש גם את העדויות האלה, זה מחזק את הכתוב. זה מה שאני אומר. כמובן, כל דבר אפשר, זה לא 100% אבסולוטי. אני רק אומר שאנשים נראה לי עברנו כולנו כנשמות בין כל מיני מקומות, זה גם אמונה, שמישהו אחר יכול לקטול את זה, ונולדנו בכל מיני מקומות, בגלל זה אתה יכול להגיע למקום שאתה בעולם ולהגיד... זה יכול להיות, כן, אבל אני אומר, בוא נצמד לכתוב, הכתוב לא אומר את זה, הכתוב אומר שכל הנשמות העתידות להיוולד, עמדנו במעמד הר סיני. עכשיו, מעמד הר סיני, מרוב הקדושה כתוב והנבואה, כמעט פרחה נשמתנו. כמעט אנשים מתו מרוב התרוממות הרוח, ואז אמרו להשם, תן לנו שמשה ימשיך לדבר, כי אנחנו לא מסוגלים. ואז משה עלה להר וקיבל את התורה, וחלק אחר כך באוהל מועד, ואחר מכן הוא חיבר את התורה ושמו את זה בארון הברית. עכשיו, זה התורה שבכתב. התורה שבעל פה היא מסבירה, התורה שבכתב היא סתומה, אז התורה שבעל פה מסבירה את התורה שבכתב, עד שכמעט השתכחה התורה מישראל, ורבי סידר את המשניות, שסיכם את כל התורה שבעל פה, ועד היום יש בגמרא, בתלמוד, ומחלוקות,
אבל גם זה כתוב בתורה, שאם הולכים לפי הרוב, הולכים לפי... יש כללים מסוימים ברגע שיש מחלוקות, ודווקא המחלוקות והדיבורים והבית מדרש, וגם היום שיש מחלוקות בין רבנים, זה הכל דווקא מראה שהיהדות חיה. אמנם הזמנים השתנו, ויש היום מכוניות ומטוסים וכל מיני דברים שלא היו פעם, אבל טבע האדם לא השתנה. וגם האורתודוקסיה היום המודרנית מתאימה את עצמה לעולם הטכנולוגי, והיא מוצאת את התורה בתוכו. זה לא משהו שאנשים חיים כן, אנשים מאוד מודרניים, גם אני אדם אורתודוקסי, חיים מאוד מודרניים. זה לא שאנחנו מתנגדים לעולם ולמודרנה, פשוט מנסים לשלב את התורה בתוך המודרנה. עכשיו, זה לשאלתך הראשונה. שאלתך השנייה, לגבי הכבוד. קודם כל, בוודאי שיש כבוד, כתוב חביב אדם שנברא בצלם, אני שם את זה בסטטוס שלי, ופעם דיבר איתי איזה מישהו שהוא לא יהודי, והוא אומר לי, התפעלתי מזה שאתה שם אדם ולא יהודי. אמרתי לו, נכון, אני באמת מעריך כל אדם, חביב אדם שנברא בצלם, אנחנו באנו מהאדם הראשון, האדם הראשון לא היה יהודי, וכולנו תוצאים של אדם וחווה הראשונים. אנחנו מחויבים ביותר מצוות, כי אתה יודע, גם על זה יש רעיון שיש איזה, למשל בחיל מסוים בצבא, אז טובים מהם יותר מאשר בחיל אחר. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עם ישראל, יהיה עם קדוש, שיהיה לו אור לגויים, והוא נתן לנו יותר מצוות. הרבה להם תורה ומצוות, לזכות את ישראל. מצד שני, גם אומות העולם שיש להם 7 מצוות בני נוח, דרך אגב חב"ד למשל, מפיצים גם את 7 מצוות בני נוח בגויים, יש להם הפצה, וגם הרב שרקי, יש לו ארגון, בני ברית אם אני לא טועה, שהוא גם מפיץ 7 מצוות בני נוח לגויים, ויש כבוד, זה שאנשים לפעמים עובדים לפסל, והרמב"ם אומר שזה הכל נובע מתוך ההשתוקקות של הנשמה לאלוקים, ואז לפעמים אי אפשר לראות את אלוקים, רק לחוש אותו, ולהרגיש אותו בתודעה שלנו, אבל הפסל לפעמים אנשים מחפשים את הדמות, כמו את העגל, החטא העגל, מחפשים איזה דמות מוחשית לעבוד אותה, ולא משהו מופשט. ודווקא יש כבוד, אם לפעמים אומרים משהו שלא נראה לנו, זכותנו, הם יכולים להגיד לנו דברים שלא נראה להם. אני מדבר על יחס, כמו שראיתי, תשמע, אני יכול להיות שזה קיצוניים ומועטים, אבל כמו שיש יוטיוב כזה, יוטיובים של דתיים בירושלים נניח יורקים על נוצרים, שאני חושב שזה מחריד, כאילו, מי שעושה את זה, מי שמאפשר את זה, הוא הרב שלהם, זה לא נורמלי, כאילו, יש אנטישמיות גואה, אפילו רק כדי לסתור אותה, תלמד אותם לכבד. ההרגשה שלי היא שכאילו, לפעמים לימודי, בוא נגיד ככה, בישראל בכלל, לאו דווקא אצל החרדים או הדתיים, בישראל בכלל, לימודי הכבוד לאחר, זה בחסר, ולדעתי זה עושה לנו המון המון נזק. ואני לא יודע אם יש מספיק דגש בדת, או שאין מספיק דגש בפרשנות, אבל הכבוד לאחר, היחס המכבד, לדעתי זה גם חלק מהרעל בינינו לבין הערבים, בלי קשר לכל שאר הסיבות, ויש מספיק סיבות טובות, אני זוכר את זה מהצבא, שירתתי לא כמו כולם, סדיר מילואים, יחס לא מכבד, יחס גורר יחס. ראיתי את זה אצלנו, ראיתי את זה בהרבה מקומות, וחייתי תקופה עם איראנים אוריגינל, מטהרן וכאלה, שהיה להם המון כבוד, היו קצת פסיכיים בקטע של הדעות עלינו, אבל אתה יודע, הם באמת... איפה היית איתם? השתתפתי באיזה סרט היסטורי בהודו, והייתי שם, לא ידעתי, אני בא, מגיע לאיזה אתר צילומים, הבנתי. 50 ניצבים, כולם מוסלמים, שזה היה איראנים, אפגנים ואוזבקים. קצת 3 אוזבקים ואיזה כמה איראנים והרבה מאוד אפגנים שהם פשטונים, לדעתי מוצא יהודי אפילו בחלקם, או בני ישראל לשעבר. והאיראנים הגנו עליי מהזה, אבל הם אימו עליי הרבה פעמים. מה אמרת חלקם, מה? הפשטונים, יש... לא יודע אם יש עדויות, יש דיבור על זה שהם ממוצא של בני ישראל, של 10 השבטים. הבנתי, מעניין. יש אלה שחקרו את זה והגיעו לזה. הם היו מאוד תוקפניים, האיראנים הגנו עליי, אבל האיראנים, כשדיברתי איתם, וכיבדתי אותם מאוד, למדתי עליהם ודיברתי איתם, אמרתי להם, הכל על השולחן, הכל פתוח, תגידו לי מה אתם רוצים, אני שירתי בשטחים, בצבא, אני
אני ציונית, תגידו לי, דברו איתי, יש לכם הזדמנות לפגוש יהודי וישראלי, דבר איתו בגובה העיניים, תהרגו אותי, לא יהיה לכם את ההזדמנות הזאת, כאילו זה לא יהיה לכם. וזכיתי זה, והם מאוד מאוד כיבדו אותי, היה להם יחס מאוד מכבד, וכשלמדתי מה מלמדים אותם, הבנתי שמלמדים אותם תעמולה נאצית, והייתי טוב, מזועזע. אז אני טוב, אומר, אבל היחס, אבל בלי קשר להסתה, היחס שלהם היה מכבד, כבני אדם הם כיבדו. כן, נכון, בהחלט צריך לכבד. אני גם אספר לך זה סיפור חשוב. שפגשתי איזה מישהי שהיא אומרת לי, אתה בטח לא תאהב אותי, אמרתי לה, למה? אז היא אומרת, אני משיחית יהודית, היהודים המשיחיים. זה מאמינים בישו. מאמינים בישו, אבל הם יהודים. אמרתי לה, לא, דווקא, אמרתי לה, תראי, ואז היא אומרת, אני לא מאמינה בתורה שבעל פה, אבל לא משנה, אז אני התחלתי להסביר לה שכן. ואז אמרתי לה, תראי, אני חושב שלי ולך יש יותר מה משותף מאשר למישהו אתאיסט. כי שנינו מאמינים באלוקים, שנינו מאמינים איזה התגלות, איזה מסורת, איזה תורה, איזה מוסר שהוא נותן. אז זהו, ואז היא נהנתה מהתשובה. אתה אומר, תמיד אפשר למצוא את המאחד בבני אדם ולא את המפריד, תשובה נפלאה. שזה מאוד חשוב. Mm. טוב, בוא עכשיו תיתן את הנושא של התקשור, בוא תסביר לנו מה זה בדיוק תקשור, איך זה קשור לנפש האדם, מה אתה תורם לאיכות חיים, בתמצית כמובן. כן, מצוין. קודם כל, אני לא קוהרנטי כמוך, אין לי את ה... לא תמללתי את זה. תקשור הכוונה להתחבר לתודעות נקרא לזה, אפשר לקרוא לזה מלאכים, ישויות אור, כמובן יש לא אור ויש דברים שאנחנו לא רוצים לדבר עליהם אפילו, אבל להתחבר להדרכות אור שכוונתם לטוב כדי להביא לטוב, כדי לאפשר התפתחות רוחנית תוך כדי הליווי שלהם, כדי לעזור לאנשים, בין אם זה בריפויים, בין אם זה בהדרכה, ייעוץ, יש בזה המון עומקים. לפני שהגעתי לזה, אז חוויתי המון חוויות של חוסר איזון, כל מיני מסעות אסטרליים ודברים הזויים לחלוטין, שאני לא מעדיף לא לדבר עליהם, חלקם מופלאים ממש, צורות גיאומטריות וכל מיני, כאילו עברתי תהליכים, כאילו אני מרגיש שלוקחים אותי, אני נלקח, המודעות שלי, לא אני, המודעות, רק אני, הטהור נלקח, עובר באיזה מנהרה, מגיע לאיזשהו מקום, מורידים את הדאטה שלי ואני חוזר חזרה עוד פעם, בום, אליי, לגוף. ולא תמיד זה הנעים, התחושה הזאת, לפעמים מדהים, כאילו דברים זה, אז זה עשה לי את הרצון להתפתח, ובסופו של דבר הגעתי לאן שהגעתי, והיום אני, אולי בגלל עבודת אור ומסודרת, ויש לי שלד רוחני שלא היה לי קודם, אז אין לי חוויות כאלה. יש לי חוויות של חיבור גבוה יותר או פחות, של ישות או מלאך או צדיק, משהו שבא ומעביר איזשהו עניין. עכשיו, מה שמוזר בזה, בעבר כשהייתי מלמד, קרה יותר, היום אני כנראה יותר מגובש, היו שואלים אותי משהו, וכאילו אתה מרגיש כאילו אתה בתחתית של איזה באר, ואז כאילו למעלה יש חבורה על המיקרופון, או פתח הבאר, וזזים הצידה ומישהו אחר מגיע, ואז אתה מרגיש נוכחות אחרת, זה הרגשה אחרת, זה הילה אחרת, זה מחשבה אחרת, ואז אתה מקבל את התשובה ומדברים אליך. עכשיו מה זה מדברים אליי? אני צריך להיות בצד, אני מדבר, אבל הרעיון הוא, כי יפתח לא ממש יודע, אני לא באמת מבין ברוב הדברים שאני מדבר עליהם, אין לי מושג, לא מה לעשות. וככל שאני יותר זז הצידה ונותן למידע לעבור נקי, אז זה יותר אמיתי, יותר מדויק, יותר נכון, יותר תומך, יותר עוזר. אז הבסיס של מה שאני עושה זה לכוון לזה שאני עובד אך ורק עם האור, רק עם הקדושה, רק מה שמגיע לטובתנו העליונה ביותר, רק מה שמגיע מהאחדות, ושואף לשם, לפי רצון הנשמה. לא מתאים לנשמה, לא לטובתנו העליונה ביותר של כל מי שמעורב בזה, לא מהאור וכן הלאה, לא מהאחדות, לא מכוון לאחדות, סליחה, לא מתאים, לא לשם.
וכל תקשור מתחיל במה שהם מעבירים, זה קודם כל חיבור אל האור, וחיבור אל הטוב, וכן הלאה. זה הבסיס. ואז עונים על שאלות. אני מלמד בזום כבר איזה 8 שנים, הרבה לפני הקורונה, והייתי גם מטפל גם אנשים בחו"ל, ומעולם לא פגשתי אותם, והרבה מאוד מקרים זה היה מדויק. לא בכולם, עד היום יש דברים, אם יש מישהו סרטן, אני לא מצליח לראות. קרה לי כמה פעמים. לא מצליח, אולי כי לאמא שלי היה, וזה עשה לי איזושהי טראומה. עדיין חיה, כן, אבל היה... ו... אבל בהרבה מאוד מקרים זה מאוד מאוד עוזר לאנשים. אז עוד פעם, הרעיון הוא לכוון לטוב, לזוז הצידה, מה קרה? ולקבל תשובה. שככל שאני יותר בתוך התהליך הזה, אז החיבור הוא יותר גבוה, יותר מורגש, אני כאילו יותר מתעצם, ההילה שלי. מובן? כן, אז אני עכשיו אשאל כמה שאלות. כן. קודם כל, לא הזכרת את אלוקים, איפה אלוקים פה בתמונה? אלוקים או אלוהים? מה אני שואל? לי יש עניין אישי עם זה. גדלתי בשומר הצעיר, החינוך שלי היה נגד תפיסה כזאת של אלוקות. בכלל רוחניות, רוחניות זה מה שאנחנו קוראים לזה היום תרבות, קראו לזה רוחניות. לא הייתה רוחניות, לא הייתה קדושה, לפחות מה שאני מכיר, ובטח שלא היה אלוהים. אז כשאתה גדל באווירה של אנטי אלוהים, אני כאילו קשה לי עם זה. אז אני מודע והם לימדו אותי על זה. איפה כן יכולתי להתחבר למחשבה הזאת? דרך הדבקות של ההודים למשל, או של מערבים, אבל הבנתי שזה לא שלי, זה פשוט דרך, אני רואה אותם עושים את זה, יש לי התנגדות, שמע, האנטישמים חדרו, בהרגשה שלי, האנטישמים הצליחו יופי לחדור לנו לתוך העם, ולהשניא את היהדות, את הקשר מיוחד שלה על חלקים מתוך היהודים. רואים את זה עד היום, רואים את זה לא מעט. מי משניא? לא הבנתי. הרעיונות של האנטישמיות חלחלו, ובגלל זה יש היום למשל הרבה מאוד התנגדות לדת היהודית, לסמלים יהודיים, לציונות אפילו, לחרדים, יש הרבה התנגדות. מצד הגויים? לא, אני אומר, רעיונות של אנטישמים חלחלו לתוך התפיסות שלנו, לתוך החינוך שלנו. יש בי, קבורים בי רעיונות שאני לא יכול להגיע להם אפילו. יש בי התנגדות פנימית שהיא נובעת לדעתי מחלחול של רעיונות אנטישמיים. תקשיב, אתה בא מבית דתי. סבא שלי היה פולני, בגליציאני, חילוני, שכשהיה משעמם לו בתור היה מרביץ לילדים החרדים, היהודים, פה הם היו שם בעלי חווה, ואימא שלו גבירה על סוס עם שוט, אבל כשהוא מרביצים ליהודים, הוא היה מרביץ לגויים שמרביצים ליהודים. הוא לא הסכים לזה. יפה. אני אשאל אותך אבל משהו. אם אתה... רציתי להגיע לזה משהו בנושא. כן. סליחה, קטעתי אותך? כן. אתה יכול להמשיך. אתה רצית להשלים משהו? מה שאני רוצה להגיד שלי אישית, אם זה בא בתקשור נגיד המילה אלוהות וכן הלאה, זה בא לי ויותר קל, יש בי התנגדות מושרשת לעניין הזה, מושרשת. אז אני אגיד לך. כל הרוחניות שלי היא רוחניות פרטנית שלי, קשר שלי ישיר עם האחדות, עם הבורא, קשר שאני מטפח אותו עם האמצעים שניתנו לי, יחד עם אחרים שעושים דברים דומים. אבל אני חושב שאולי יש לך איזה, כמו שאתה אומר, משהו מהבית, אבל יכול להיות שאתה צריך לשחרר, כי הרעיון של, כמו שהסברתי, מה זה רוחניות? כיוון שיש בנו ניצוץ מאלוהים, שנתן בכל אדם, אז יש לנו רוחניות. עכשיו, הרוחניות זה מאלוקים. זה שאתה מתקשר עם כל מיני, יש גם לאלוקים, ברא מלאכים, יש דברים רוחניים לנוסף לאלוקים, אבל הם בדרגה הרבה יותר נמוכה. אז לכן אני אומר, קודם כל צריך להתחבר לאבא, למי שיצר אותנו, למי שיצר את העולם, מי שנתן לנו את הנשמה. הישויות וזה, אפשר, אני רק אומר, צריך תמיד לדעת את הדרגה ולחפש גם להגיע למקור עצמו. אני פעם גם אמרתי שמה הראיה שיש אלוקים? עצם הדבר שיש רוחניות באדם, זה מראה שיש אלוקים.
כי אם לא היה חלילה אלוקים או אלוהים, לא היה בנו מושג רוחני, אנשים לא היו מסוגלים למשל ללכת למנזר, או להתפלל, או להסתגף, או לא היו מוצאים בזה סיפוק. אם היינו, כי כמו שאתה לא תראה בעל חיים שעומד ומתפלל, או שהוא מסתגף, זה נגד הטבע. אתה לא יודע אין מה הם סיפוק. חווים, אין לך מושג, אתה לא יודע, יכול להיות שהם חווים דברים שאנחנו לא מסוגלים לדמיין אפילו. בעלי חיים, טוב, יש אולי משהו גם רוחני בבעלי חיים. כתוב שאומרים שירה, אבל אני חושב שעצם, ברור, אני פעם היה לי דיבט עם אתאיסט, עם מנחה בקו אתאיסטי, אצל אייל יוסף, והוא טען אין כלום, אין רוחניות, אין כלום. ואמרתי, זה לא נכון עובדתית, הרי יש אנשים שמקבלים סיפוק מחיי רוח. לא ייתכן שאין רוחניות. יש רוחניות באדם. אחרי שיש רוחניות באדם, מאיפה זה בא? בהכרח שיש מקור רוחני שנתן לנו את הרוחניות האלה, אחרת מאיפה זה מגיע? מסכים איתך לכן אני שאנחנו חושב חווים שכדאי בצורך באיזה סימן תמיד של להגיע לאלוקים. ושאר הדברים זה גם נספחים מסוימים. אני רוצה אבל לדייק אותך, כשאותי מדריכים אותי מורי דרך. הם לוקחים אותי עד שלב מסוים, שמדריכים אותי לאחדות ולמעלה בורא, הם אומרים, הם מסבירים את זה גם, אבל כמו שאמרתי לך בהתחלה, לי יש את הקשיים שלי. אני מתמודד עם מי שאני כיפתח, כבן אדם, עם העבר שלי, עם החינוך שלי, עם הדעות שלי, אז אני מודע לזה ואני הולך עם מה שאני יכול. מצד שני, אני אומר, לא, כל הדרכים שוות באיזשהו מקום, כי אם אתה מכוון למעלה, ואני מכוון למעלה, אבל אם ידברו על האחדות, ויגידו זה לא הבורא, זה לא רצון הבורא, אבל זה מתקרב לב, אתה תקרב לב. להתחבר מבחינתי היום, לנסות נגיד לתקשר את הבורא, את האלוהות, ולהיות מחובר לשם, זה סוג של חטא, כי אני נורא רחוק. אבל מה אני כן יכול לעשות? אני יכול להתקרב. ואת ההתקרבות הזאת זה בדרך של לך יש מצוות והלכות ודברים כאלה, כיהודי מאמין, אז לי יש את מה שההדרכות מכוונות אותי, של עוזרים לי למצוא את הדרך שלי בתוך הסבך של טוב, לא טוב. שאני בטוח שיש מקומות שהם עושים את זה נפלא, ויש מקומות שאני מפספס, כי אין לי מדריך בשר ודם שעומד או איזושהי מסגרת הלכתית ברורה שזה, אבל מצד שני כשאני חושב על היהדות ורואה דתות אחרות, אני רואה שמורים רוחניים מוסמכים יכולים להגיד על דבר אחד ככה וככה, ואחד מעלה אחת לימינה או לשמאלה ויגיד דבר מנוגד לחלוטין. זאת אומרת, גם שמה האמת כפי שרואים אותה היא שונה לפי המפרש. כן, אבל אם כי אז אני שהיסודות אומר, גם לי היסודות מגיע הם אותם לפרש. יסודות, אבל לפרש. כל אחד פיתח את זה לכיוונים שונים. כן. אני רק אשאל אותך, קודם כל, שהתחלת עם זה, בעקבות מה? אתה למדת איזה משהו מסוים? זה פתאום היה לך התגלות רוחנית? מאיפה זה התחיל? ב', מה פתאום, זה לא שאדם קם בבוקר ונהיה מתקשר, מה פתאום עשית את הסוויץ' הזה אצלך בחיים? ב', למה, מה זאת אומרת, מה בדיוק אתה שומע, אם אנשים באים ואומרים לך, תשמע, יש לי בעיות בפרנסה, יש לי בעיות בריאותיות, אז איך, אתה כאילו מפנה את השאלה לשמיים או לרוחניות, כן, מבקש. ואז אתה מקבל בתודעה שלך איזה סוג של מסרים, כאילו דרך רואה התודעה. תמונות, שומע ואיך אתה קולות. יודע, רגע, אתה תענה לי מסודר אם אפשר? סליחה. כן, לא, כי ככה יותר ברור. ואיך אתה יודע שמה שאתה רואה זה באמת, זה לא דמיון, אלא זה באמת דברים נכונים. אז שאלתי פה 3 שאלות. א', מתי זה התחיל התהליך הזה אצלך? והאם למדת את זה או שבצורה אחרת? ב', איך אתה מפנה להם את השאלות ואיך אתה מקבל מהם את התשובות? וג', איך אתה יודע שזה דברים נכונים? וד', האם באמת, מה, זה בכל תחומי החיים, ואנשים באמת רואים בעצות האלה, למשל, אומרים לבן אדם, תעשה ככה, ואז הוא עושה ומצליח, איך זה עובד בדיוק? אז שאלתי אולי כמה שאלות, אז... כן, אין לי את ההכשרה של ללמוד גמרא ותלמוד, ואני לא כזה מסודר בראש שלי. הפרעות קשב.
אני כן יכול להתחיל אותך על שאלה אחת, ואתה אם אתה זוכר מה שאלת, נמשיך את זה הלאה, ואני אנסה לענות בקיצור, כי מפאת הזמן קצר, כן, לא הזמן רוצים קצר. להאריך. תמיד הרגשתי אחרת, תמיד הייתי אחר, תמיד חיפשתי וקמאתי, אפשר להגיד את זה, למיסטי, לרוחני, תמיד זה היה בי צורך, כמו שדיברתי קודם, צורך גדול מאוד בזה, כאילו חיבור, זה היה יותר חיבור לטבע ולהקשבה הפנימית, הפנימיות. הייתי בתור ילד, זה משהו שיבש אותי ממש, זה היה נורא, צורך חזק ממני נקרא לזה. אחרי צבא, ישבתי יום אחד בקיבוץ, יושב ככה, אתה יודע, בחוץ, בערב, כזה, 8 בערב, משהו כזה, פתאום מרגיש שמשהו בא להם מלמעלה, גוף שלי נהיה כמו שיתוק שינה, כמו שרד כותב על זה, נהיה משותק כזה, אני לא יכול לזוז, ואני רואה מסך שיש בתוכו משולשים, כחולים, בתוכו עיגול אדום, ואני מבין שאני צריך לבחור. עכשיו, אני לא יכול לעשות כלום, אני בוחר לא את המרכז, אחד מימין למטה מהמרכז, איך שאצלי בכוונה, בתודעה, בחרתי, זה התחיל ככה לגדול אליי, טק, טק, כמו פעימות לב, שזה בלע אותי, הצלחתי להשתחרר, שזה כאילו היה עליי, הצלחתי כאילו זה, ונורא נבהלתי, זה היה נורא משונה, ומאותו רגע קראתי לזה צורות, המון כאלה סגנון, המון דברים מסגנון מאוד דומה, שכאילו גרמו לי לחפש מה זה. אז התחלתי לחפש ולמדתי רייקי, ולמדתי אנרגיה אוניברסלית, ולמדתי טיונמנט, וכל מיני שמות, ובארגונומי הרבה מאוד שמות של... חיפשתי מי יסביר לי על זה, והלכתי להיפגש עם כל מיני, לא קיבלתי תשובות. היום בדיעבד אני חושב אולי זה היה גם הייתי חשוף ובשל למשהו, וזה פשוט לקח אותי למסע, זה מה שמבחינתי היום. והייתי מאוד פרוץ רוחנית, אסטרלית, לא היה לי את האיזון של היום, ונחשפתי לדברים, חלקם מזיקים. באמת, חלקם נפלאים, והיום, תודה לאל, אני לא שם. חסר לי זה, אבל אני לא מעז להתקרב לדברים האלה יותר. אז זה מה לקח אותי למסע. אמא שלי, ולמדתי הרבה דברים, לא עסקתי בזה, הייתי עושה מסיבות ריקוד חופשי, זה אנשים רוחניקים, הייתי עושה להם את השמח, ירושלים, תל אביב, פרדס חנה, מכמורת, לא הייתי מתעסק אבל בעצמי. ויום אחד אמא שלי גילו לה סרטן, ואני רוצה לטפל בה, אני כבר שנים לא מטפל בהילינג. שכנה שהתחילה ללמוד אצל מישהי, גאונוגה גזית בארגונומי, והציעה לי לבוא ללמוד, והלכתי ללמוד כדי שיהיה לי כלים רוחניים, אנרגטיים, לטפל באמא שלי. אז השקעתי את כל כולי וטיפלתי בה כמה שיכולתי, אני לא יודע כמה נזקוף לזכות זה שלמדתי את זה, אבל... מה למדת? ביו-אורגונומי זה נקרא, שיטת טיפול אנרגטית שהיא יעילה והסתדרה לי באותו הזמן, נכון? יום אחד הייתי בהודו שם בהימאליה, בלדק, ואני קולט באנרגיה שהיא הבריאה. אין לה יותר סרטן, וכמה שבועות לאחר מכן ה-PET-CT הראה באמת שהיא הבריאה. התקשרתי אז לאחותי בגדולה ואמרתי לה, תקשיבי, אני לא רואה שיש לה יותר, אין לה מה לעבוד. ואז חזרתי לארץ והכרתי את אשתי. מהר, איך שחזרתי, הכרתי אותה, היא מתקשרת, ועבדנו ביחד שהיא מקבלת מסרים על מה לרפא, על מה לעבוד, ואנחנו יום ולילה מרפאים ומתקנים דברים, וכל מיני דברים שונים ומשונים. ויום אחד באנו לטיפולי פוריות, רצינו להיכנס לילד אצל מורה שלי, דרך באמת אותה נוגה בביורגונומי, ואני אומר לה, תקשיבי, אני רוצה, בוא נטפל בנתי, בוא נעזור לו. אז היא אומרת, תקשיב, רגע קיבלתי שבגלל שהצעת לטפל בו, על חשבון הזמן והכסף שלכם, אתה מקבל עכשיו את התקשור. אחרי שבועיים אומרת לי, נו, מה קורה עם זה, עם תקשור? אז התחלתי לתקשר. אבל קודם כבר עבדתי על זה, וטריפתי, ותיקנתי, ורציתי, והתכוונתי כדי שיהיה לי את זה, כי זה כמו שיש לך גוגל. יש לך, אתה שואל שאלה, אתה צריך לשאול נכון, לראות שאין לך וירוסים במחשב, אתה שואל שאלה ותקבל תשובה. אבל איך אתה מקבל? מה בתוך התודעה שלך? מה? כן, כן. אני מתקשר, אני אומר שלום לכם ברוכים, שלום לכם יקרים ואהובים, ככה בדרך כלל זה מתחיל. פעם היו יותר מכריזים על מי זה, אבל אני ירדתי מזה, אני השתקתי את הקולות האלה. מי מדבר.
ומבקשים בהתחלה להתחבר אל האור, אל הטוב וכן הלאה, ועושים איזה ניקוי, ואז תבוא התשובה ואז יבוא המסר. שעוד פעם זה תלוי כמה אני נקי, כמה אני מחובר, וכמה הצד השני מוכן לשמוע, כי אם בן אדם לא רוצה לשמוע, לא יעבור כלום. גם אם ויש תשמע על לפעמים, מישהו אחר, אם נכון לו שישמעו את התשובה עליו, אז יימצא המידע, ואם לא נכון, אז לא יהיה. אני ארגיש שאני לא רשאי לטפל או לשמוע. לפעמים אין תשובה. לפעמים אין תשובה, ואני אומר שזה לא נכון, אומרים לי, בוא תבקשי שתטפל במישהו, אומר אני לא יכול, אסור לי. אז אני רואה שגם אם אני רוצה, מאוד רוצה, אסור לי אבל להתקרב. תן לי דוגמה, למשל בא מישהו ואומר שהוא לא מוצא עבודה, אתה שואל שאלה ומה למשל אתה נותן אומר לו לו? מסר הזה, נותן לו מסר, אני מתחבר, מבקש זה, בשנייה, זה לא, אני יכול לעשות לך... מה למשל, תגיד לו, תחפש, תפנה לכוח אדם, לא, סתם דוגמה, תן לי... אני יכול לבדוק גם באנרגיה וגם להרגיש את זה כאילו באינטואיציה, מה כדאי לו לעשות, אם נותנים לי אפשרויות שונות. נגיד, טוב לי, אני אמצא עבודה דרך חברות כוח אדם, כן או לא, נגיד לא, חברים, אני יכול, ויכול להיות מסר שהוא מרפא, שמחפש איזושהי סיבה אצלו, איזושהי מהות שצריך לטפל בה, איזשהו עניין שעומד בדרך שלו, ואז אתה מבקש לזה ריפוי. ואז ואם עושים למשל, תהליך של מדיטציה קצרה, או משהו שהוא ספונטני, הוא קורה תוך כדי דרך התקשור במלל ובתדרים. ואם אדם יש לו מחלה, נגיד, מה אתה אומר לו למשל? אדם, כמו מה? מה? כמו מה? כאילו, נגיד יש לו, אם אני רואה, או אם לפעמים התקשור יגידו לי לא רוצים לדבר על זה, או לא יכולים לדבר על זה, או אומרים לי משהו שיש לבן אדם שחשוב להגיד לו, וזהו, אין לי מה, אין לי אבל שיטה. למשל הוא אומר, אני סובל, לא יודע מה, נגיד, יש לו מחלה, מרפקים, אז מה, אז אתה אומר, תן לי למשל תשובה, למשל, זה לא תשובה, אז קודם כל אתה יכול לשאול מה יכול לעזור לזה, ואני אסתכל, נגיד בגוגל, ואגיד לך, תקשיב, אני רואה שמתוך זה וזה, נגיד תרופות מסוימות, אני לא אגיד זה, אבל נגיד אם חושבים ליד בן אדם ציפרלקס, אז של טבע יותר טוב ושל החברה היא פחות טוב לך. וכאן אתה סגור אנרגטית לגמרי, שמה, וכמובן תמיד מפנה לרופאים שייתנו את המילה האחרונה, נתן את הייעוץ הזה, כאילו, הוא אומר, מתוך מה שאתה לוקח, נגיד כדאי לך זה וזה. לא, אבל מה התקשור אומר לך, אבל למשל? התקשור ידבר על חוויות פנימיות של הבן אדם, על מחסומים שיש לו, אולי איזה שהם הקשרים שונים, טראומות שקיבצו אותו וחסמו אותו וגרמו לאיזושהי מחלה, ואז אני אחפש את הדרך שבה האיבר הזה, הפגוע, אולי זה בכלל איבר אחר שמשפיע שם, יעבור תהליך של רפואה. עכשיו, אתן לך דוגמה. על ידי שאדם משחרר את הנפש, אז גם הגוף מתרפא, זה הרעיון. אבל זה לא רק גוף, למשל, זה קורה דווקא יותר עם בנים מאשר עם בנות, למרות שהרוב שמגיעות זה נשים, שפעמיים קרה לי בהקשר נגיד של עבודה, שגבר פונה אליי, אני עושה לו איזה טיפול, למחרת או יומיים אחר כך טלפון, תקשיב, קוסם וזה, טיק טק טק, מה שחשבתי שבחיים לא יקרה, יסתדר לי, וואו אחי, זה קורה. אני לא זוקף לי את הקרדיט הזה, בן אדם היה באיזשהו מחסום פנימי שמנע ממנו לחוות מציאות מסוימת שהיא יותר נעימה וטובה לו, ואז הוא פנה אליי, יכול להיות מישהו אחר, ואותו בן אדם שהוא פנה אליו עזר לו לפתוח שם איזושהי חסימה, לעבור איזשהו מכשול, והופה נפתח לו, ועכשיו מתאפשר לו, מה שקודם היה בלתי אפשרי, נהיה אפשרי. עכשיו, כשאני עושה קבוצות של מסרים, כשיש לי קבוצה נגיד בזום כבר רצה הרבה שנים, ימי שלישי, אז המסרים הם כלליים מאוד. אני מעביר מה שיוצא, והאמת היא זה לא פשוט, כי אתה צריך לבוא, להיות צינור, ולהעביר מסר אחרי מסר אחרי מסר. הנה, לפני השיחה איתך, הבאתי מסר מדיטציה לשלום עולמי באיזה קבוצה חדשה. אולי גם תעשה שיהיה אריכות ימים, אנשים לא יזדקנו ונשאר צעירים לנצח ולא יהיה תמותה בעולם? ברור שבכוחות שלי אני רק אבקש, בורג קטן, אבל את הקטן שלי אני משתדל לעזור. ואני אשמח, כן, שהעולם יהיה טוב יותר. ואז יהיו לך במקום 8-9 מיליארד בני אדם בכדור הארץ, יצא לך פתאום 90 תוך... לא, אנחנו נחיה כמו מתושלח. יש סיבה לכל דבר. קרוב ל1,000 שנה. רציתי לשאול, איך אתה יודע
בוודאות שזה משהו אמיתי ולא משהו לא אמיתי? איך יש לך כלים לבדוק את זה? אין לי כלים לבדוק, וזה משהו שבוא נגיד שאני לא מחובר מספיק, אז אני תוהה על זה בעצמי. גם כשהיית צורות, החוויות האלה, הרוחניות, שלא היה לי אותם, הייתי מפקפק שבכלל דבר כזה אפשרי, כי אם מישהו היה מספר את זה, הייתי חושב, עוד פעם, החינוך הוא מאוד חילוני נוקשה, אורתודוקסי, סטייל. הייתי מפקפק במה שחוויתי, לא אפשרי, הייתי מאוד לא רציתי להיות רוחני, וכשהיה קורה הייתי נרגע, כי העולם הוא רוחני. וקראו לי גם הרבה דברים של להשפיע על הסביבה, של דברים שקראו לי אז, באותם גילאים של נגיד 20, בין 20 ל-30, כל מיני חוויות, אתה יודע, אני מסתכל על שמיים מעוננים, הייתי אז בתל אביב, בחוף תל ברוך, שמיים עננים, אני מסתכל למעלה ואני רוצה שזה יתנקה מעליי. יש כמו איזה ארורי אור כאלה, אני לא יודע מה זה, רואים אותם לפעמים, וכל פעם שאתה רואה אותם הייתי יודע שמשהו הולך לקרות, איזה נס. הרבה מהם ככה, פתאום יש חור עגול בשמיים מעליי. עכשיו, עננים זזים ככה נגד הרוח. אבל איך אתה באמת יודע? הבנתי שדברים כאלה, ניסים או השפעה על הטבע, זה אפשרי. זה דבר אחד. זה שאני לא מבין בזה כלום, לא מוכשר לזה בשום צורה, ולא יודע איך לגרום לזה שאני רוצה או לא רוצה לקרות, זה גם אמיתי. זאת אומרת, אני לא יודע מה עושים הדברים האלה, אז אני עושה את מה שאני יודע. עכשיו, הדמיון שלי, כשאני מתקשר, אני יכול לבוא עם דעה מאוד מסוימת על נושא מסוים. אני יכול עכשיו לדבר איתך כחבר, לדבר על נושא, ואני אגיד לך, בוא נהיה נחרץ, אני די רהוט, אני אגיד לך, תקשיב, אורי, ככה וככה וככה, נראה לי, אם תגיד לי, בוא נעשה על זה תקשור, אתה יודע מה, בוא נעשה על זה תקשור. זה יכול להיות הפוך ב-180 מעלות, לא קשור, פי 10 יותר חכם, הרבה יותר נדיב, הרבה יותר אוהב, הרבה יותר מגיע וקוהרנטי. זאת אומרת, זה חלק מתפיסת עולם שלמה, שהיא לא דרך החשיבה שלי. אבל אם למשל אתה מקבל מסר ואתה יכול להגיד, שמע, זה מסר לא נכון, זה מסר שהוא לא מגיע מהמקומות הנכונים, כן, זה סתם כן, דמיון. כן. אתה יודע להבחין בין המסרים? לא בדיוק יודע, אני יודע להרגיש שאני לא מרגיש לא מספיק מחובר או מדויק. ואני יכול להרגיש שכרגע אני כאילו לא בפוקוס מספיק. אני הבנתי. מוסך, אני לא מספיק זה, ואז אני כאילו, אם אני רוצה נגיד לכתוב איזה תקשור, בצור איזה פרסום או משהו, ואז כאילו, רגע, זה לא... ואז אני מחכה, אני מתחבר גבוה יותר, או שאני עוזב את זה, ואני עושה פעם אחרת, יותר טוב. לפי התפיסה שלך, יש חיים אחרי החיים? אחרי ה-120 שלנו? יש המשך? 120, יפה, אתה נדיב. קודם כל, בוודאות, זאת אומרת, חלק מהתפיסה הוא שאנחנו, קודם כל, נשמות, אנחנו תודעות, אנחנו זרעי כוכבים שבאו לאדמה הזאת בשביל בעצם להפרות אותה, את התודעת על שאמורה לגדול כאן, אמורים כמו, זה מה שהם מביאים מהתקשורים לאורך השנים, כמו רובנו, חלקנו, באים בכלל כמו זרעים מתודעות מאוד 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 גבוהות, שהגענו לכאן, בנוכחות, על פני האדמה, בתהליך ההתפתחות שלנו, אנחנו מתעוררים ומעוררים את מי שסביבנו, שהמטרה היא בעצם לגרום לכל המרחב הזה, לכל היקום שלנו בעצם, כל הפלנטה וכן הלאה, וכל שאר התודעות שחיות כאן, גם כן לעלות במודעות, כשהם מדברים הרבה על היפוך הבריאה. אני לא יודע אם יש מושג כזה גם בקבלה, אין לי מושג, הם מדברים על זה, לא מעט פעמים חזרו על זה, הכל בא מן האחדות, לא משנה את הסיבות למה זה, יש את ההיפרדות, הפילוג, החלוקה, וכל הבריאה נאספת, זה תהליך אינסופי כזה שנאספת חזרה על ידי בחירה חופשית, בחירה בטוב, זה בקבלה במושג של בשיתוף, צמצום. וחזרה אל כלים המקום, שבורים. סליחה? יש בקבלה צמצום וכלים שבורים, יש... אני שמעתי מושגים, אני לא מבין, אבל כאילו כל התהליך הוא תהליך שהתקרב אל האחדות, שכמובן האחדות היא חלק מהאלוהות, זאת אומרת זה ביטוי, הבנתי. יש את לא, אבל איך האלוהות, אתה עונה לי האם... ככל שאתה מתפתח אתה יותר ויותר מתקרב אל האלוהות, זה מה שאני מתכוון להגיד. לא, אבל אתה שאלתי האם יש חיים אחרי החיים, אז מה ענית לי? לא הבנתי. שברור שכן, אנחנו קודם כל תודעה, אחר כך אנחנו את הגוף והזהות שאנחנו אבל התודעה ממשיכה בעולם אחר אחרי שאנחנו נפרדים מהגוף? זה חלקים, כמו שיש לך איברים, אז זה חלקים, אני לא ממש מבין בזה, לא ממש שאלו אותי או התעמקתי בזה, אבל יש חלקים שנשארים, יש שאריות שנשארות מאחורה, אני לא מתעסק עם זה,
כשמישהו נפטר, והם פעילים, הם יכולים עכשיו לבוא, אתמול היה איזה משהו, לא רוצה זה, הם כאן והם סביבנו, מה שנקרא, חלק שאריות. כאילו יש איזה המשך של התודעה של האדם גם אחרי שנפרד מהגוף. יש שאריות, זיכרונות ותודעה, עיקר התודעה זה הנשמה, והנשמה נמצאת במקום שהוא מאוד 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 גבוה. מאוד גבוה. עכשיו, שאלה אחרונה לסיום, כי כבר באמת הארכנו. כן. יש מושג של ראשוניות. הרי צריך משהו שיברא משהו, נכון? אז כאילו, מי ברא את הרוחניות? איך התחילו, אתה מדבר על אישים רוחניים, שאין להם גוף, אני מניח. יש להם איפשהו, לא יודע, סוג של, לא יודע. לא מה אמרתי, למשל? לא יודע, אני לא אתה מבין. יכול לראות אותם בצורה מסוימת, בצורות מסוימות? לפעמים אתה רואה חלק מההדרכות, כן? לפעמים לא, אתה רואה צורה, מה, של מלאך עם זה כנפיים? דמות, כן, לפעמים זה משהו, כן, יש כל מיני, תקשיב, מה שהם אומרים, יש אין סוף של חיים, של תודעות סביבנו, שאנחנו לא רואים אותם, חלק כן רואים, מי שאנחנו יותר מחוברים אליו. לא, אבל מה אתה רואה? למשל, מלאך עם כנפיים זה צורות אחרות? מה למשל? לא רואה מלאך עם כנפיים, אני זוכר שפעם אחת ראיתי משהו סגול שעבר בי בתוכי, אבל היה כזה ככה, סגול, זה נראה כמו כנפיים, זה הבזקים יותר של אור סגול, אבל זה לפעמים איך הם ראיתי התחילו? מעליי בזמן טיפול רייקי בן אדם שהוא נראה אורתודוקסי כזה, עם חולצה כחולה, זקן, זה, כאילו הוא עומד לצידי והרגשתי שהוא כאילו משלי. ראיתי פעם 3 שנראו, ראיתי המון, אבל נגיד 3 חבר'ה, פתאום אני קולט מסתכלים עליי כאן למעלה בקיבוץ, מסתכלים עליי 3, שלושה דמויות של ראש בני אדם? גדול, נראים חייזרים, והרגשתי שהם מהעתיד והם צופים, הם בסך הכל צופים בי. 3 דמויות של בני אדם. לא בדיוק דומים, אבל זה לא אנחנו. ראיתי גם אחרים, אני לא רוצה לפרט, כי זה נשמע פסיכי, ואני גם הרבה זמן לא, אני משתדל להתרחק מהדברים האלה. הבנתי. ראיתי כל מיני. והרגשתי, עכשיו, באנרגיה, נגיד אדם שנפטר, זה משהו שאני לא רוצה להתקרב אליו, זה בהרגשה. מתי כן מתקרבים? כשזה משפיע על מישהו וצריך לטפל, להעלות את זה לאור, וכשהם רוצים תשובות, הם רוצים שמשהו יעשה, הם יפילו פתאום את התרמוס, את הכוס קפה הזאתי, המנורה תעווה ותקצר. כן, כמו שמספרים על פיאנסין למיניהם. כן, ואז מישהו שם רוצה תשובה, עכשיו מישהו רוצה שתעשה משהו, תשמור על הנכדה שלו, אתה חייב להגיד לה, זה קורה. ואני חייב להגיד, תקשיבו, ככה וככה, כי מישהו דורש כאן שידאגו לאינטרסים שלו. איך אני לא התחילו מחפש את זה, אני לא מחפש את זה. החיים הרוחניים על פני האדמה? מי יצר את הראשון? מי היוצר הראשון? יש לך את הבורא, יש לך את האלוהים, זה הכל, אין לך משהו אחר. זהו. אין מי שום ברא? דבר אחר. נכון, אנחנו גם את כאלוהים, אלוקים אנחנו לא, הפונקציה שלו. גם את אלוקים אנחנו לא תמיד מבינים מי איך התחיל, אבל אומרים שאלוקים, כיוון הוא לא גשמי, אז זה לא בהכרח שמשהו צריך להתחיל בו. שדבר רוחני, זה לא משהו שצריך להתחיל משהו. כי זה רק אנחנו חיים במושגים בתודעה שלנו. של התחלה וסיום וכל מיני דברים, זה נכון, קשור למי גם שאנחנו. הוא ברא את המושג של הזמן. אז כן, ככה שמשהו שקדם למשהו זה רק אחרי הבריאה. כן, אני נכון. חושב שאנחנו הרעיונות די דומים, הרעיונות דומים, נכון. כל כך קטנים שאין לנו מושג ירוק במה כן, יש לא דברים להתפלסף על מעט זה. ידיעתנו, נכון. טוב, אני חושב שהיה מעניין. אתה רוצה איזה מילה לסיום? אני אגיד מילה לסיום אני ונסיים. אגיד מסיום משלי, תגיד משלך ונסיים. כן. בבקשה, אז אני, כן, סליחה. תגיד מילה לסיום, משפט לסיום. אני רוצה להגיד למי ששמע אותנו, מקווה שנהנתם, ואולי אפילו השכלתם מזה, למדתם משהו על משהו שעניין אתכם ועזר לכם לצמוח. אני רוצה להמליץ לכולם לא להתבייש לחקור לבד. הרגילו אותנו שיש סמכותיות יתר לדעתי בעולם. אני רואה את זה היום על האסלאם שנהיה קיצוני נורא, זה בעיה כאילו אנשים לא לבד, לא מעצמם הולכים אל הקדוש, לא מחפשים אחרי הלב ואחרי הטוב, ונכון יש מכשלות בדרך, יש הרבה דברים שיכולים לקחת אותך הצידה, אבל אם מישהו באמת מחפש את הטוב ומחפש להיות באמת שלו, אני מניח שהוא ימצא את זה, ויש הרבה עזרה בדרך. ההדרכות אומרות, יש המון עזרה,
כל הזמן, בייחוד למי שמבקש. תבחרו, תקבלו. לא תבחרו, לא תקבלו. טוב, יפה. אני אגיד גם משפט לסיום. אני, כמו שאמרתי בהתחלה, אני חושב יש בנו תודעה רוחנית מסוימת, כי אנחנו כבני אדם, כל בני אדם, במיוחד יהודים שיש לנו סוג יותר של שליחות, של יותר מצוות, וככל שאנחנו נשלב בין הנפש, הרוח והנשמה, זאת אומרת, גם הנאות גשמיות, גם הדברים רוחניים שמאזנים את הנאות הגשמיות, גם את המיצוי העצמי, אדם צריך להיות, אדם לעמל יולד. תמיד אני אומר, יש אנשים שחושבים שאם הם ינוחו כל היום, אז הם יהיו מאושרים, אבל הניסיון מלמד שלא. שדווקא היצירה והעשייה, ככל שאתה יותר עסוק, יותר יוצר, אדם יותר מאושר. אז ככל שנמלא את הנפש, את הרוח, שזה המיצוי העצמי והיצירתי שלנו, ואת הנשמה, את החלק הרוחני, דרך מצוות ומוסר, אנחנו נהיה יותר מאושרים, יותר מאוזנים, וכל הבעיות בחיים, באמת, כל החיים יראו באמת יותר טוב, ונחיה יותר טוב. זה המסר, ושאני מקווה שיהיה שלום עולמי, ושלא נשמע בעיות ואויבים ואכזריות, שבאמת אנחנו מתפעלים לביאת המשיח, שיהיה באמת, כמו שהרמב"ם אומר, שיהיה עולם יותר רוחני, עולם יותר מתוקן, אנשים יהיו פחות רעים, ושזה אנחנו מקווים שזה ילך העולם להיות כזה. נהדר. כמו שהרב טוב, אומר, ברכה והצלחה, נכון? שלום, שלום, כל טוב. ממנו זה יוצא, זה שפע. תודה רבה. בבקשה, גם לך. תודה רבה. לילה טוב. תודה. שלום, שלום. ביי ביי.